אני פה בבסיס חיל האוויר בחצרים, קודם לכן במטה פיקוד דרום בבאר שבע. קיבלתי סקירות על התקיפות הרבות שלנו נגד החמאס והג'יהאד האסלאמי. הם קיבלו מכות שהם לא ציפו להם, ואין לי ספק שהחזרנו אותם שנים רבות אחורה. אני מקיים מערכות מצב, מקבלים החלטות. אנחנו נמשיך ככל שידרש כדי להשיב את השקט לכל אזרחי ישראל. ודבר נוסף, אני בטוח שכל האוהבים שלנו מסביב רואים איזה מחיר אנחנו גובים על התוקפנות נגדנו, ואני בטוח שגם הם יפיקו את הלקח.